יש פה אורח מיוחד שהגיע הרגע מרחוק, איש חברון, השר לביטחון לאומי, איתמר בן גביר. אני זמר חדש, אמרו לי לבוא להופיע כאן, לשיר. ביני, אני כל כך אוהב אותך ואתה משמח אותנו. אתה משמח אותנו. אני רגיל, אני הרבה פעמים בהופעות, מגיע המשטרה פתאום. באים לסגור אותי. ועכשיו אני כאילו בא אותו, הצמרת והמשטרה. אתה יכול להתקשר, ישר. למען עם ישראל עושים הרבה דברים. הבאנו את מוות למחבלים, שינויים בבתי הסוהר, כיתות כוננות, נשקים. Shall